כל הטילי באלה והמלחמה, זה ממש ממש מפחיד. כן, זה כאילו משהו ש... שלא משנה כמה פעמים עברת את זה, זה לא משהו שאפשר להתרגל אליו. נכון. לגמרי, זה כאילו שבש לך לגמרי גם את היום וגם את השגרה. נכון, נגיד עכשיו, אם לא היה את כל המצב חירום הזה, היינו באמצע תקופת מבחנים. בגלל כל המצב, אז דחו לנו הכל. נכון. נגיד, היום היה צריך להיות לנו מבחן בלשון, וביום רביעי היה צריך להיות לנו מבחן ענק במתמטיקה. ענק, אבל. וואלה, אז בעצם היום אתם מתחילות ללמוד למבחן במתמטיקה. מה? לא, לא, דחו אותו. אבל הבוקר הודיעו לחזור לשגרה. מה לחזור לשגרה? היום בבוקר הודיעו על הפסקת אש. מה? לא, לא, אל תגיד לנו את זה. מה, נגמרו התהילים? כן, חוזרים לשגרה. לא, לא, מה הפסקת אש עכשיו? לא, באמת, לפחות תחכו, היום מבחן במתמטיקה. כן, זה כאילו מתמטיקה. איפה, חמאס על עיניים לב? יואו, כן, מי שמחים בכלל חמאס לעשות עכשיו הפסקת אש, באמת. תחשבו על כל הילדים המסכנים שצריכים ללמוד עכשיו קוסינוס וסינוס וחזקה עם שני נעלמים. אימאלי, אימאלי, די, די, אני רק שומעת המילים האלה ונהיה לי כבר טראומה. יואו. מי אמני, היד שלי רועדת. יואו, תראה איך היד שלה רועדת, מסכנת, אפילו למה אם משהו יש לו תירגי. אוף כבר, מתי נהיה מדינה נורמלית שמלחמה זה מלחמה ומבחן מבוטל זה מבחן מבוטל? רגע, אתה רוצות להגיד לי שאתם מעדיפות טילים מאשר מבחן במתמטיקה? ברור. כי כשנופלים טילים, אתה מרגיש עם אחד. מאוחד. במבחן במתמטיקה? אתה לבד. רק אתה והמבחן. לבד. Oh!